קראנו ליום הזה העיקר הבריאות. היום הזה הוא משותף למחלקה של הספורט, לעמותת הלב ולמחלקה לקשיש, שהרעיון הוא שכל הגמלאים בכל העיר יבואו ויקדמו את הבריאות של עצמם, ורק שיהיו לנו בריאים. לכבוד היום הזה החלטנו לתת כמה טיפים לגמלאים בנושאים שונים שהם שימושיים בחיי היום-יום. התחלנו את היום בלעורר את החושים, עוררנו את כל עברי הגוף. יוצא מן הכלל, הייתי מרחיבה אותו להרבה יותר, כדי לאפשר את תחבורה מקריית אונו הוותיקה, שיוכלו גם כל הגמלאים להגיע עד אלינו. התחלנו פה עם סדנת הליכה, ללמד טכניקת הליכה נכונה. זאת אומרת, רוב האנשים הולכים, אבל רובם הולכים לא נכון. פה אנחנו מלמדים את כל הטכניקות שיכולות לעזור לאנשים באמת בבית, אפשר ללכת בבוקר, להתחיל את היום, בצהריים להתרענן, בערב לגוון, בכל מקום, בכל שעה. עכשיו אם הולכים ככה, זה לאורך זמן ארוך יותר, ממש לוחץ על הגב התחתון. היה נהדר, כי אני כל יום הולכת. אני אישה בת 85, והולכת כל יום שעה. גם בבוקר, גם בערב. במהלך היום יש לנו דוכני בריאות שהגמלאים יכולים ללמוד על רפואה משלימה. יש לנו עמדה של בדיקת לחץ דם, שהגמלא יראה מה קורה עם לחץ הדם שלו. יש לנו טכניקות של טיפולי שיניים והדרכה על ניקיון השיניים. ויש לנו קוסמטיקה ובריאות שתמיד אנחנו צריכים את זה. יש לנו גם התעמלות בריאותית על כיסא עבודה, על כוח בעזרת הגומיות. אנחנו יודעים שבגיל המבוגר כוח השריר יורד עם השנים, ופה אנחנו רוצים לחזק ולהבות ולדבר ולהסביר לאנשים את זה. קצת קשה לי לראות את החבר'ה האלה משתמשים במה שילמדו. אני מברכת על הפעילות המשותפת של עמותת הלב, המחלקה לקשיש ומחלקת הספורט. אני מקווה שיהיו עוד ימים כאלה ושיתוף פעולה פורה, ואני מאחלת לכולם יום נעים ופעילות מוצלחת.